טוב, עומר שלנו, שנייה, זאת שאתם לא יודעים כותבים, זוכרים איך קוראים לה, אבל קוראים לה עומר. היא האחרת היא... איפה היא? הנה היא, תראו. רגע, אני כבר מה? טוב, אני מוכנה. טיפה התאפרתי. כן, זה עדיין בטח להיכנס. בלי להיכנס עם הכיסא. רגע, רק התאפרה קצת. טוב, אז בוא נמשיך. מה קורה איתך, חבר'ה? נמשיך רגע לפינת השטויות שלו. לא אומר אם אתם זוכרים. פינת השטויות שלו אומר, עומר! המיקרופון הזה בידך. אוי, תודה. לא, אני צריכה מיקרופון, אני מספיק, יש לי כל חזק. עומר. אז ככה, תנו. בטח שלי, חכי שזה. הנה זהו. רגי. טוב, אל תדמות אותך. אז ככה, שמאל. אז היום בבוקר פתחתי, תראי איזה פתחתי טלוויזיה, ואז ראיתי בחדשות, אם שמתם לב, עומר עשתה הגדלת, עומר עשתה בוטוקס, הגדלת שפתיים. בגלל זה האדום שלה כל כך מרוח, כי זה השפתיים שלה, אין מה לעשות. שינתה אותה ויעשה טעות. טוב, מה, לא יפה לי? טוב, אז ככה. אז היום גיליתי... ואם אתם רוצים יש כאן סיכות, נו ליאור, אבל אנחנו אומרים שתקי כבר. נכון ליאור. אוקיי, אז ככה. אחרי זה פינת החדשה שלי, חדשה. אז ככה, אז היום גילו שנייה, רגע, תגידי, זה אפריע לכם, אני רגע אוריד חולצה. אני אוריד לך קרפה, אני הולכת להפסיק כבר, אני אסתיר אותך. לא תסתיר אותי, זה זה. אל תזל. טוב, אז ככה. אז היום בבוקר פתחתי טלוויזיה. אוקיי, אז היום פתחתי מה זה הדבר הזה? חזרתי אליכם. אוקיי. דורדי גמד. נו, די! מילה, נו. טוב. אז כזה, אין, זה מטורף. אין, אתם טוב קדימה. מסרחות. מה, אבל זה גופייה אחרת. די, הנה זה גופייה חדשה. המשיכי עומר. אז ככה. די, אני מודח כמה ליאור. טוב, אז היום בבוקר עומר! די! שתעורר! די! כמה זה רגע, אתם ראיתם את הכמה שלה? שנייה, זה יתעדכן. זה לא מתעדכן, רגע. איזה מעודכן. פדיחה? נו, תעשי. ראיתם את הכף שהביאה לי? כן. לא, את הכף שהבאתי מקודם. את הכף שהבאתי מקודם, יאללה. עדיין, היא הביאה מקודם כפה והיא ילדה חד. יש לנו שיאדה. ומי שרוצה יכול לבוא לכאן ולהוריד לה, אני אוריד לה. לא, לא, אני אוריד לה. רגע, אחר כך. אני מורידה לך. אז ככה, אז היום בבוקר ראו הכנסות ששימפנזה פרחה מהגן חיות. עכשיו בבוקר קמתי להסעות לבית ספר, ונחשו מה אני רואה בחצר שלי. שימפנזה? לא! עץ לימון! הגנן הרג אותו לגמרי. לגמרי, אני הייתי בשוק. אבל אחר כך בבית ספר נחשו מה ראיתי? נחשו מה ראיתי? שימפנזה? לא! ראיתי אותך! אבל בערב, מה ראיתי? נכון. רגע, אולי זאת הייתה את. סתקדיש. מצחיק. טוב, אז ככה. כבר אין לנו מה להגיד לכם יותר. מה עשיתי עם השולחן? מה? לא נסיעה, תגידי אותי. טוב, עומר, אני כבר בפינה שלך, עשית פינה של 4 דקות. זהו, גמרתי. אני הולכת להוריד חולצה. אל תחסו אליי, אין לך מה להתייחס לבדיקה. עדיין לא. עדיין לא. טה נה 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 טה דה דה דו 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 טה נה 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 עכשיו הפינה שלי, קוראים לזה הורד את עצמך. רגע, אם גם האמריקאים צופים בזה.
כי באמת אז hello everybody, we're here in Israel, in הרצליה פיתוח, in הרצליה פיתוח, and we are very, תסגרי על הכפתור, press the button in the back, so we're here in הרצליה פיתוח, no, and we're rich people, we have a lot of money, I have a pool outside here, okay, we are like, how do you say it in English, we're like, שפלט בתחת, סתם הרצליה חבל על הזמן. עכשיו הגעת לפינה של די, זה היה הפינה שלי עכשיו. כל הרצליה ורואים לנו, אני מתה עליכם, באמת. עומר, הפינה שלי אבל. אני אקח אתכם מעלה לחורשה לצד. הפינה שלי החדשה, הורד את פניך. מה זה הורד את פניך? זה יכול להיות לקלף את הפנים שלך ולא להיות יותר צבוע. זה יכול להיות לקלף את הפנים שלך ולא להיות את הבוקס שלך. עכשיו, אני ידע לעומר את הכיעור הזה. עומר המפורסמת. מהרצליה. די, יש לה דור, אתם רואים, די. אני מרגיש דברי איתם. אבל זה פינה שלי, עומר. אני מרגישה זהו, הנה. לכי דברי איתם על המצב הכלכלי בארץ. טוב. כמו שאתם זוכרים, פעם קודמת, בטח שלא מתייחסים עליהם, מסתכלים עלייך מאחור. כמו שאתם זוכרים בפינה הקודמת, עומר דיבר איתכם על כל מיני דברים. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם על מצב כלכלי באומה. קודם כל, אייפודים, העלו את המחיר שלהם, ומצלמות גם מצלמות, כן, גם מיקרופונים זויפים, כל דבר, גם את הכל. בקיצור, מוכרים, ראש הממשלה, אנחנו פונים אליך, הבלוג הזה נפתח בגלל זה. אני רוצה עכשיו לשתף אתכם באיזה מקרה. העם דורש צדק חברתי. העם דורש כסף חברתי. העם דורש כסף חברתי. יש לי כאן מגבונים, כמו שאתם רואים, יש כאן מגבונים. בואו נראה כמה הם עלו. 30 שקל. בואו נשאל אתכם, ספקים יקרים, האם 30 שקל זה יקר? אני אסור כזה, אתם רואים כאן את התווית? זהו, זה פינה שלי, די כבר. אני לא אכפת לי, ודאי כבר, זה פינה שלי. אם אתם חושבים שזה 30 שקל זה יקר, אז תשלחו לי את התשובה כן או לא באימייל שלי, טוב? עומר שורר, O-M-E-R שורר, S-H-O-R-E-R שטרודל, וואלה.com, זהו. תמשיכי, זהו. אתם רואים כאן את התווית? יש לי את הפלאפון המוכשר שלי, אני אסור כרגע את התווית הזאת ואני כבר אגיד לכם כמה זה עלה ומה זה וכמה זה עלה. שנייה. לא נפריע לי. לא מפריע לך. הנה אני אסור כזה. איפה זה? עכשיו אני שמה מלא סומק, טוב? בואו תראו איך סרקתי את זה. מקווה שראיתם. טוב, סרקתי את זה. מה זה אומר? זה מראה לך כמה זה עולה. כי זה חבר מלא טיפה? מה לא אמור לראות? זה פינה שלי, מה? פינה שלי. זה עלה 45 שקלים. וואו, איזה חימום פה עכשיו. טוב, חברים, זה יקר. אני כבר עומד לגמור את הפינה שלי פעם הבאה. אתם תבחרו בהודעות איזה מחיר נחשוב. כנראה זה בטח אתם חושבים שזו פינה משעממת, אבל אומר לא צריכים לעשות פינה, שבוע הבא נעשה, הוריד את עצמך, הוריד את הפנים שלך. זה יכול להיות הוריד
להפסיק להיות צבוע, להפסיק להיות ביישן, ולא את הסיפור המזעזע הזה. עוברים להם 10 דקות. טוב, נגמרה התוכנית. ביי חברים, תודה רבה. תמשיכו לצפות בנו. לסלסם תוסימי שלנו בקרוב. בקרוב את תדברי עליי שוב. לא, מה שתעשתה שוב. בקרוב את מה אכפת לי? תתחילי, נו. עליי שוב. די. בקרוב את תדברי עליי שוב. וגופי ירגיש את חומך ואת נשימותיי. בקרוב את תדברי עליי שוב. וגופי ירגיש את חומך ואת נשימותיי. תודה רבה לכם!